בואו נראה כמה דוגמאות לשימוש במשפט על תחומי עלייה וירידה של הפונקציה. דוגמה ראשונה, מאוד פשוטה, פולינום. אז הנה הדוגמה שלנו, בואו נסתכל על הפונקציה x בשלישית פחות שלושה חצאים x בריבוע. זה פולינום ממעלה שלוש, והאמת היא שאנחנו כבר דיברנו עליו, כשדיברנו על מציאת נקודות קיצון. אנחנו ראינו על ידי לגזור ולהשוות לאפס, שיש לו נקודות קיצון בנקודה אפס אפס, שנמצאת כאן, בראשית הצירים, וגם בנקודה אחת מינוס חצי, שנמצאת כאן. האמת היא שכבר שרטטנו את הגרף. בצורה מאוד סכמטית, הפעלנו שיקולים מאוד אד-הוקיים. הצדקנו למה, למשל, בנקודה אפס לא יכולה להיות נקודת מינימום, חייבת להיות נקודת מקסימום. ובאופן דומה, בנקודה אחד חייבת להיות נקודת מינימום, וככה הגענו לתובנות איך לשרטט את הגרף. עכשיו אנחנו רוצים לעשות את אותו דבר, אבל בצורה יותר מבוססת, לפי המשפט. אז מה אומר המשפט? המשפט אומר תגזור, תבדוק מתי הנגזרת חיובית ומתי הנגזרת שלילית. בואו נגזור. אז הנגזרת, הנגזרת של x בשלישית זה 3x בריבוע, והנגזרת של מינוס שלושה חצאים x בריבוע זה מינוס שלושה x, אפשר להוציא שלושה x קורא משותף, ואנחנו נשארים עם שלושה x כפול x פחות 1. הפעם אנחנו לא בודקים מתי הנגזרת מתאפסת, את זה כבר עשינו, אנחנו בודקים מתי הסימן של הנגזרת הוא חיובי ומתי הוא שלילי. אני רואה כאן מכפלה של שני גורמים. הגורם הראשון, שלושה x, משנה סימן בהתאם לחיוביות של x. אם x חיובי הוא יהיה חיובי, אם x שלילי הוא יהיה שלילי. הגורם השני, x פחות אחד, משנה סימן בהתאם לאם x גדול מאחד או קטן מאחד. אם x גדול מאחד, אז x פחות אחד יהיה חיובי. אם x קטן מאחד, אז x פחות אחד יהיה שלילי. אז בסך הכל אנחנו צריכים לבדוק תחומים xים שקטנים מאפס, xים בין 0 ל-1 ו-xים שגדולים מאחד. זה בדיוק התחומים שמופרדים על ידי נקודות הקיצון. אז בואו נתחיל. נתחיל מ-Xים שליליים. עבור X שלילי, שלושה X הוא שלילי, הגורם הראשון שלילי. גם X פחות אחד הוא שלילי, X שלילי פחות אחד בוודאי שלילי. אז הנגזרת היא מכפלה של שני דברים שליליים, ולכן חיובית. ואם הנגזרת היא חיובית, לפי המשפט, הפונקציה עולה ממש. אז אני יודע לשרטט עכשיו, באופן מאוד ראשוני, שבתחום של ה-Xים השליליים, אני הולך לקבל מגמת עלייה ממש. תכף נראה איך לתפור לפי זה את הצורה של הגרף. תחום הבא, x'ים בין 0 ל-1, בתחום שבין נקודות הקיצון. x הוא עכשיו חיובי, אז הגורם שלושה x הוא חיובי. אבל x הוא קטן מ-1, ולכן x פחות 1 יהיה שלילי. אז הנגזרת היא מכפלה של חיובי כפול שלילי, ולכן היא שלילית ממש. ולכן הפונקציה יורדת ממש, כלומר בתחום שבין נקודות הקיצון אני אראה מגמה של ירידה. תחום אחרון, איקסים שגדולים מאחד. עבור איקסים שגדולים מאחד, שלושה איקס יהיה חיובי כי איקס גדול מאחד, וגם איקס פחות אחד יהיה חיובי כי איקס גדול מאחד. אז המכפלה תהיה חיובית, לכן הנגזרת חיובית, ולכן שוב, הפונקציה עולה ממש, אני אקבל תמונה כזאת. עכשיו, לפי המידע הזה, שהוא מבוסס על משפט, אני יכול לשרטט את הגרף שכבר הכרנו בצורה יותר מבוססת. והנה השרטוט, משהו כזה. עדיין יש כאן מידע שאני לא יודע להצדיק בשלב הזה, למשל, למה הפונקציה מתעגלת באופן הזה כאן, ואז מתעגלת באופן הזה כאן. זה קשור לדברים שנראה בהמשך לקמירות וכאירות. אז ככה נראה הגרף של הפונקציה, התבססנו גם על נקודות קיצון, גוזרים ומשווים לאפס, וגם על תחומי עלייה וירידה, גוזרים ובודקים מתי הנגזרת, חיובית או שלילית.